35. 35. בשדה התעופה. בשדה התעופה. אני רוצה להזמין מקום בטיסה לאתונה. אני רוצה להזמין מקום בטיסה לאתונה. האם זו טיסה ישירה? האם זו טיסה ישירה? אני רוצה מקום ליד החלון. לא מעשנים. אני רוצה מקום ליד החלון, <אני> לא מעשנים. אני רוצה לאשר את ההזמנה. אני רוצה לאשר את ההזמנה. אני רוצה לבטל את ההזמנה. אני רוצה לשנות את ההזמנה. אני רוצה לשנות את ההזמנה. מתי יוצאת הטיסה הבאה לרומא? יש, יש עוד שני מקומות פנויים? לא, יש רק עוד מקום פנוי אחד. לא, יש רק עוד מקום פנוי אחד. באיזו שעה ננחת? באיזו שעה ננחת? באיזו שעה נגיע? באיזו שעה נגיע? באיזו שעה יש אוטובוס למרכז העיר? באיזו שעה יש אוטובוס למרכז העיר? האם זו המזוודה שלך? האם זו המזוודה שלך? האם זה התיק שלך? האם זה התיק שלך? האם זה המטען שלך? האם זה המטען שלך? כמה מזוודות מותר לי לקחת? כמה מזוודות מותר לי לקחת? עשרים קילו. עשרים קילו. באמת? רק עשרים קילו? באמת? רק 20 קילו?